إن عليكم الله مالي خير محفرين بونا عصيها يوم سحوق <applause> تماني، باهو توتر تماني، هي تايم حريف، بصفة لاك اختي عصرا بلبيلي محرفيم، روديك كريم توم تشيلي وات ايفا، ريتي بلبيلي محرفيم تعم قصات بحنوت وقنيتي قانيتي، بصفة بوريجينال يعني بصفة عرفيت كريم لزي سحاوق، السحاوق اليمنية، بصفة إسرائيلية كريم سخوك. וזאת סבבה, זה השם הנפוץ והפשוט. עכשיו, אני חותך אותו קצת כדי לעזור למעבד המזון שלי לעבוד. אני השתמשתי בשום טרי צעיר, לכן אינני מקלף אותו, אין צורך, כי הוא רך וכזה, כולו אכיל. הבנת אותי? עכשיו, אם יש לכם שום זקן כמוני, צריך לקלף אותו. זה, קוראים אותו כוזברה? אפשר להוסיף. במקום זה פטרזילה, אפשר בנוסף לכך פטרזילה, זאת סבבה. אני הוספתי כמה ענפי פטרזילה גם כן, ובעיקר כסברה כי אני אוהב כסברה. אבל זאת לא חובה, אתה מבין, כל אחד ישים מה טעים לו. עכשיו זה פטנט שגנבתי במרכאות משף ישראלי אחד שעבדתי אצלו כאן בברלין, ואני מוסיף קסת זנגוויל, קוראים אותו ג'ינג'ר. כוסית של מיץ לימון ושלוש כפיות שטוחות של מלח. עכשיו תשימו, אני אוהב סחוג מלוח, אתם תשימו בבית פחות כפית או שתי כפיות. עכשיו אני מוסיף גם כפית גדושה של חוואיג', אלה המרכיבים, הרכיבים. מי שלא יכול לקנות, יכין לבד לפי הרשימה הזאת. שם ככה כפית בלי להתבייש, ואני מעבד את הכל. עכשיו, לקראת הסוף אני אשם שמן זית כדי לשמור על צבע. זאת אומרת, אם נשים את השמן זית בהתחלה, הוא יהיה אמולסיה, והצבע יתקלקל, יהיה כזה צבע לבן בהיר לסחוג. אני רוצה צבע כזה עשיר ויפה. זה מה רוצים לספר לכם, תודה שהייתם עמנו. תם ונשלם, שבח לאל, בורא עולם. יאללה, שלום.